שמות לב למה שקורה פה? איפה אני? לאן אני נוסעת? העולם מסתובב לי. רגע, רק שנייה. שמעתן על גלגל הזמן? קדימה! הוי, לא. אחורה. לאן? עד לחג הפסח. הופ! כ"ב בניסן, איסרו חג הפסח. דבי, טוב לראות אותך. הגעת עם כל האחים? כן, מנצלת בוקר מתוק עם אחים מתוקים לפני החזרה ללימודים. וואו. מי זו? יוכי? לא זיהיתי אותו בכלל. יוכי והתסרוקות המוזרות שלה. כל יום והופעה חדשה. מה עובר עליה? לשון הרע לא מדבר אליי. לשון הרע לא מדבר אליי. עוצרת נוצרת אורגנו זוכה בלי די. לשון הרע לא מדבר אליי. עוצרת נוצרת אורגנו זוכה בלי די. רק שנייה. מבצע יומיומי. מפקידים שמירת הלשון וחוסכים אורגנוז, אריכות ימים, ישועות, הצלחה, בריאות, אושר. ראיתן איזו הפתעה, ככה בלי שום הודעה היא צצה לצד נעמדה, מרכזת פעילות ומידע. פיקדון יומי, אי שמיעת לשון הרע, חיסכון, אריכות ימים. כ"ג בניסן. אין לי כוח לחזור ללימודים. היום עוד יש לנו שיעור עם... טוב, אני לא אגיד את השם שלה. כאן ציורי בית, חתימת הורים. פטפטת בשיעור לכי למנהלת. תגידו, מי זכרה היום את המערכת בעל פה? לי החג כאילו מחק קבצים מהדיסק הקשיח שבמוח. גם לכן? לשון הרע לא מדבר אליי. לשון הרע לא מדבר אליי. עוצרת נוצרת אורגנו זוכה בלי די. לשון הרע לא מדבר אליי. עוצרת נוצרת אורגנו זוכה בלי די. רק שנייה. הפקדה, אי שמיעת לשון הרע על ידי הסחת דעת המספר ודעת השומעים. חיסכון, בריאות איתנה. התגברת פעמיים זוכה בכפליים. כרטיס טיסה. יעד, רוסיה, רדין. חניית ביניים, ליטא, וילנה. לשון הרע כנגד כולם. העוון החמור מכל העבירות. אבל העיקר, לזכות לעולם הבא בשמירת פיו. וזהו יותר מכל התורה והמעשים.
כי הפה קודש קודשים. הגאון מווילנה, זכר צדיק וקדוש לברכה. אני לא מאמינה. לא ידעתי שעד כדי כך. או שחלילה מדברים ונכשלים עד שאול. או שמצליחים ושותקים ולא שומעים ומרוויחים לנצח. איך אצליח תמיד? יש פטנטים? חיובי, חוזר חיובי, ניתן לעלות ומיד לגלות. חיובי, חוזר חיובי. עיקר השמירה לא נעשית בקבלת הלב בלבד, כי אם שיהיה לו עת קבוע בכל יום, עם מעט ועם הרבה, ללמוד הלכות ומוסר השייכים לעניין חלק הדיבור. החפץ חיים זכר צדיק וקדוש לברכה. אני חייבת להתחיל עם זה. אם לא אלמד, לא אדע. מהיום, לכל מקום, נצור לשונך, לי, לבן לוויה. בביתך מתרחש ברגעים אלו אירוע נורא. חושי, מהרי, כל מילה נצח. כל מילה נצח. כל מילה נצח. ד' באייר. היום הייתה לנו בהפסקה הצגה בחינם. 2 כיתות ח', הכיתות המופרעות של התלמוד תורה, רבו על השטח בחצר האחורית והמציאו שירים שלא תשאלו. אוי, איך שאני מסוחררת מהנסיעה ומהצניחה הפתאומית. אוי. ארלה, אתה מוכן בבקשה להגיש לי כוס שתייה? דבי, מה קורה? מה עם הסחרחורת? לא. פשוט ניסיתי שנעבור נושא. לשון הרע לא מדבר אליי. רק שנייה. לשון הרע לא מדבר אליי. עוצרת נוצרת אורגנות זוכה בלידי. לשון הרע לא מדבר אליי. עוצרת נוצרת אורגנות זוכה בלידי. רק שנייה. הפקדה, הפסקת דיבור לשון הרע, חיסכון, אושר. י"ח באייר. הוא כל כך מיוחד, דוקטור אשכנזי. יש לו סייעתא דשמיא מיוחדת. רופא שעשה כזו כברת דרך. שמעתי שהוא התחיל להשתתף בשיעור תורני כל ערב. מי היה מאמין סליחה, גברת שטרנגרוץ, אני בטוחה שגם את כבר יודעת לשון הרע לא מדבר אליי.
בלי די. ללשון הרע לא מדבר אליי, עוצרת נוצרת אורגנוז זוכה בלי די. רק שנייה, כן. ערך ההפקדה, י"ח באייר. הפקדה, זהירות באבק לשון הרע. חיסכון, חיים טובים. משתלם! ברוך השם הערימה תופחת. כ"ה באייר. שלום. מה קרה? למה הוא בוכה? טוב, דבי, לך לא מתאים לספר, את יודעת, לשון הרע. לשון הרע לא מדבר אליי. לא רציני, פשוט... לא מדבר אליי. אוי, נו באמת, כולו ילד בן 3, אפשר לחשוב מה הוא מבין. לא מדבר אליי. לשון הרע לא מדבר אליי, עוצרת נוצרת אורגנוז זוכה בלי די. לשון הרע לא מדבר אליי, עוצרת נוצרת אורגנוז זוכה בלי די. רק שנייה, כן. מעניין, מה הפעם? הפקדה, התגברות 3 פעמים ברציפות. חיסכון, האור הגנוז. כמה? אין כל מלאך ובריאה יכולים לשער. יעד, בריטניה, מנצ'סטר. מגיעה לבית של רב יהודה זאב סגל, זכר צדיק וקדוש לברכה, המנצ'סטר ראש ישיבה. זכות מרן רבינו הגדול בעל החפץ חיים יגן בעד כל מי שילמד בספר חפץ חיים 2 הלכות בכל יום ויזכה להיוושע בכל טוב. לא ראיתי משפחה שקיבלה על עצמה ללמוד 2 הלכות ביום שלא ראו איזה ישועה. כשאני וגם את כאן שומעות הבטחת הרב סגל ראש הישיבה, גם לכלל גם לפרט ישועות ושמחת, כך נזכה לגאולה שלמה. כשאני וגם את כאן שומעות הבטחת הרב סגל ראש הישיבה, גם לכלל גם לפרט ישועות ושמחת, כך נזכה לגאולה שלמה. הלכה כהלכה את זוכה בהבטחה, בקביעות לומדת לצור לשונך, בכל יום שבת וחג עוד שומרת המנהג, כך תדעי ההלכות כל תג וצד. הלכה כהלכה את זוכה בהבטחה, בקביעות לומדת לצור לשונך, בכל יום שבת וחג עוד שומרת המנהג, מקיימת הלכות כל תג וצד. סך הכל 2 הלכות ביום, 2 דקות, וישועות. איך אפשר לוותר על זה?
ג' בסיוון. לא להאמין איך שהזמן טס. רק אתמול היה חג הפסח וכבר אנחנו בערב שבועות. נו, התחלתם להתארגן לחג? יפי, אני ממליצה לך לא לעלות. אתמול נסעתי עם הנהג הזה, וכל הדרך הייתי צריכה לאטום את אוזניי שלא לשמוע את דיבוריו. הוא אמר מילים לא נקיות ודיבורים שלא כדאי לשמוע. אנשים באוטובוס אמרו שזה לא פעם ראשונה שהוא מתנהג כך. דבי? את בוודאי לא מבינה איך אני מדברת לשון הרע. כי את כבר יודעת שאני משתדלת לדון לך אף זכות. פשוט אוהבת. כולן בשבילי כמו משפחה אחת גדולה. ולכן... לשון הרע לא מדבר אליי. את צודקת. אבל הפעם זה לשון הרע לתועלת. את רואה את הספר שהולך איתי? אני לומדת כל יום 2 הלכות. עם הזמן, ברוך השם, זה נכנס חזק לראש. הפעם הייתי חייבת לומר לך את הדברים. שולטת בהלכות ויודעת התנאים. אכן, מה טוב לך ומה נעים. התמידי בלימודך עם צי וחזקי. כפי שכתבה הרבנית קנייבסקי זיכרונה לברכה. כעת נקבל כולנו על עצמנו בלי נדר. ללמוד כל יום 2 הלכות של שמירת הלשון ולהתפלל בכוונה גדולה. כי תפילה היוצאת מן הלב מפה קדוש השומר על לשונו מתקבלת מיד לפני בורא עולם, מונעת הרבה אסונות וצרות ומביאה ישועות. ובזכותכן נשים ובנות צדיקות ויקרות נזכה במהרה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכן לטובה. הרבנית בת שבע קנייבסקי. ברכה מיוחדת על חיזוק בבין אדם לחברו ובשמירת הלשון מפי קודשו של פאר הדור, שר התורה, מרן רב חיים קנייבסקי שליטה. עכשיו עושים פה שכל הבנות בארץ ישראל, 55,000 בנות ילמדו על בן אדם לחזה עירוי ועל השנורה. ברוך השם, הרב אלפרין לקח את התפקיד הזה לשונורי לא מדבר אליי, זה הצבוי שלו שהוא נתן, שלא ידברו לשונורי, ועושים את זה עכשיו בעשרות ומאות בתי ספר לבנות שלומדים אחרי שמירת הלשון. ברוך שיהיה בהצלחה. בהצלחה. יפה מאוד. כשאני וגם את כאן שומעות את ברכת גדול הדור, שר התורה, גם לכלל גם לפרט ישועות ושמחת, כך נזכה לגאולה השלמה. כשאני וגם את כאן שומעות את ברכת גדול הדור, שר התורה, גם לכלל גם לפרט ישועות ושמחת, כך נזכה לגאולה השלמה. הלכה כהלכה, את זוכה בהבטחה, בקביעות לומדת נצור לשונך. בכל יום שבת וחג, עוד שומרת המנהג, כך תדעי ההלכות כל תג ותג. הלכה כהלכה, את זוכה בהבטחה, בקביעות לומדת נצור לשונך. בכל יום שבת וחג, עוד שומרת המנהג, מקיימת הלכות כל תג ותג.
אנחנו ביום של סיום, יום של התחלה, יום של בשורה. יחד נצטרף לברכתם ולהבטחתם של גדולי האומה, ונתחיל ללמוד שתי הלכות. כשאני וגם את כאן שומעות את ברכת גדול הדור, שר התורה, גם לכלל גם לפרט ישועות ושמחת, כך נזכה לגאולה השלמה. כשאני וגם את כאן שומעות את ברכת גדול הדור, שר התורה, גם לכלל גם לפרט ישועות ושמחת, כך נזכה לגאולה השלמה. הלכה כהלכה, את זוכה בהבטחה, בקביעות לומדת לצור לשונך, בכל יום שבת וחג, עוד שומרת המנהג, כך תדעי ההלכות כל תג ותג. הלכה כהלכה, את זוכה בהבטחה, בקביעות לומדת לצור לשונך, בכל יום שבת וחג, עוד שומרת המנהג, מקיימת הלכות כל תג ותג. כשאני וגם את כאן שומעות את ברכת גדול הדור, שר התורה, גם לכלל גם לפרט ישועות ושמחת, כך נזכה לגאולה השלמה. כשאני וגם את כאן שומעות את ברכת גדול הדור, שר התורה.